דף קי"ב, מתחילים בעזרת השם, שש שורות מלמעלה, תנא. מביאה הגמרא ברייתא, שאדם לא ישים מתחת למיטה שלו אוכלים ומשקים ויישן עליהם. אוכלים ומשקים שנמצאים תחת המיטה, אפילו אם הם סגורים, מחופים בכלי ברזל, רוח רעה שורה עליהם. ברייתא נוספת, תנו רבנן, לא ישתה אדם מים, לא בלילי רביעיות ביום שלישי בערב, ולא בלילי שבתות בחושך, כשהוא לא רואה מה הוא שותה. ואם שתה, דמו בראשו מפני הסכנה. מהי סכנה? אומרת הגמרא, סכנת רוח רעה. והיא צחי, ואם הוא צמא, הוא רוצה לשתות, מה היא תקנתה, איך הוא יוכל לשתות? לשתות בכל זאת. לימה שבעה קולות שאמר דוד על המים. יאמר את המזמור שכתובים בו שבע פעמים קול, שדוד המלך אמר את זה על המים. והדר נשתה ואז הוא ישתה. איזה שבע קולות? אילו הן? שנאמר. הקול הראשון, כל השם על המים, כל הכבוד יראים השם על מים רבים. קול השני, כל השם בכוח. קול השלישי, כל השם בהדר. כל הרביעי, כל השם שובר ארזים וישבר השם את ארזי הלבנון. כל חמישי, כל השם חוצב להבות אש. כל שישי, כל השם יכיל מדבר, יכיל השם מדבר קדש. והכל השביעי, כל השם יחולל איילות ויחשוף יערות, ובהיכלו של הקדוש ברוך הוא, או בהיכלו של כל מלך ומלך, כולו אומר כבוד. טוב, זה... אם הוא רוצה לשתות מים בליל יום רביעי או בליל שבת, בחושך. אז יגיד את המזמור הזה, והיא לא, אם הוא לא יודע את המזמור הזה, למה אחי? אם הוא יודע את הלחש הזה, זה קצת יותר מסובך לזכור את זה. יאמר את הלחש הזה, לול שפן הנגרון הנרדפין. סוג של לחש כזה. ואז הוא אומר, בין כוכבי ויתיבנה, בין הכוכבים אני יושב, בין בלי איש מי נאזיל נא. יש פה ביני אנשים בליי כחושים ובין ואנשים שמנים. זאת אומרת, קחו אחרים, תעזבו אותי. והיא לא, גם את הלחש הזה הוא לא יודע. אי כה איש בעדי, אם איזה מישהו איתו, והוא יושן עכשיו, נתערי, שיעיר אותו, ולימלא, יאמר לו, פלניה בר פלניה, פלוני בן פלוני, צחינה מיה, אני צמא למים, ועד דרנישתה, אז הוא יוכל לשתות. והיא לא, אם אף אחד לא נמצא איתו עכשיו, מקרקע שניחטה מאחץ, ויקיש עם המכסה על הכלי, כדי שהרוח יחשוב שיש פה עוד איזה מישהו ביחד איתו, יישמע רעש, ואדון ישתה, ואז הוא ישתה. והיא לא, ואם אין לו מכסה עם מה לדפוק, נשתה במידה, יזרוק משהו בתוך הכוס, ואדון ישתה, אז הוא יוכל לשתות מזה. תנו רבנן, לא ישתה אדם מים, לא מן הנהרות, ולא מן האגמים בלילה. ואם שתה דמו בראשו, מהי סכנה? איזה סכנה זה יכול לעשות בשבילו? אומרת הגמרא, סכנת... מפני הסכנה, מה הסכנה? סכנת שברירי, הכוונה עיוורון חלילה. ואי צחי, אם הוא בכל זאת צמא, מהי תקנטי, איזה תקנה יש לו כדי לשתות? אי כאין איש בעדי, אם הוא נמצא ביחד עם עוד מישהו, לימה ליה, שיאמר לאותו אחד, פלניה בר פלניתא, פלוני בן פלוני צרכינא מאיה, אני צמא. והיא לא, אם אין איתו מישהו, לימה יהיו נפ... לנפשי, שיאמר לעצמו לחש, מה הלחש? פלניה, פלוני, אמרה לי אימי, אמא אמרה לי. תזדהר, תיזהר ממי, אז הוא אומר את המילה, ואז הוא מקצר עוד אות ועוד אות ועוד אות, ככה, משברירי, שברירי, ברירי, רירי, יירי, רי. הוא כל פעם מוריד את האות הראשונה, עד שזה מגיע לשתי אותיות, ואז אה, הוא ממעט את השם של השד, אז השד בורח. ואז הוא מוסיף ואומר, צרכי נא מהייה, אני צמא למים, בקס ראי בכוסות לבנים. וצריך לדעת שחלק מהדברים בזמננו, לא, לא נזהרים בהם, כי המזיקים האלה לא כל כך מצויים בינינו. שניה למדנו, כל כך חשוב זה לשתות ארבע כוסות בליל הסדר, שאפילו אני שמתפרנס מהצדקה, אגבי הצדקה צריכים לתת לו ארבע כוסות. מספיק כסף לארבע כוסות. ואפילו אם הוא מתפרנס מן התמחוי, שנותנים לו מקערה, רק את האוכל, את השתייה, לא נותנים לו אפילו כסף. ולא הביאו לו יין לארבע כוסות, יטרח ויזכיר את עצמו. כדי ש... שישלמו לו אפילו את הפרוטות הבוד... הבודדות במסירות נפש ושלא יהיה יין לארבע כוסות. שואל את הגמרא פשיטא, שהוא חייב בארבע כוסות, גם אם הוא עני שמתפרנס מהתמחוי. עונה הגמרא, יש פה חידוש. לא נצריך, החידוש פה, לא היו צריכים לחדש אלא אפילו לפי דעתו של רבי עקיבא דאמר, כל כך זה לא טוב לאדם להזדקק לבריות, שאפילו אם הוא בשביל זה, לא מספיק מכבד את השבת. ועשה שבתך חול. תאכל בשבת מניין סעודות, כמו שאתה רגיל לאכול בימות החול. בזמנם היו רגילים בימות החול לאכול רק בערב, בבוקר ובערב, שתי סעודות בלבד. בשבת צריך לאכול שלוש סעודות. אתה עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. אל תבקש צדקה. אפילו אם יהיה לך רק שתי סעודות, ולא סעודה שלישית, עדיף שתאכל שתי סעודות, ואל תבקש צד... נדבות. כמובן מדובר פה שבן אדם עדיין לא נצרך לבריות. ברגע שהוא כבר נצרך לבריות, ודאי שיעשה את שבתו שבת. אבל האכה... פה בערב פסח, בפסח ליל הסדר, משום פרסום מניסה כדי לפרסם את הנס של יציאת מצרים על ידי ארבע כוסות, מודה רבי עקיבא שאפילו ייקח כסף מצדקה, בשביל שיהיה לו כסף לארבע כוסות של יין. טענה דבי אליהו, אף על פי שאמר רבי עקיבא, עשה שבתך חול ואל תצ... תצטרך לבריות. אל תתעצל, בגלל זה, תגיד, שמע, בסדר, נו, אז אני, כמו ימות החול, יש לי מספיק אוכל גם בשביל שבת, אז אני לא צריך להתאמץ יותר מדי לשבת יותר, לא. אבל עושה הוא דבר מועט בתוך ביתו, מה איני הניעו איזה דבר מועט? אמר רב פאפה, אפילו קסה דה ארסנה, אפילו דגים קטנים מטוגנים בשמן, גם אפילו איזה דבר מועט, שפחות יתאמץ קצת מעבר למה שהוא יכול כדי לכבד את השבת, יצא מגדרו לענג את השבת. כדאי לדעת שברגע שהוא יענג את השבת, אז הוא יצא מהניעות שלו, כי הרי השבת היא מקור הברכה, שיתאמץ קצת יותר. כי נתניה רבי יהודה בן בית אירא אומר שאדם צריך להתאמץ אז כנמר להתגבר לעשות אפילו מעבר למה שאתה יכול עוד קצת התאמץ אז כנמר וקלקנשר, כנשר רץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים אם שהיה פעם איזה אחד שבא לבית הכנסת והיה שם כמו בכל הבתי כנסת ארבע קירות על כל קיר עשו תמונה יפה על קיר אחד נמר קיר שני נשר מה עוד יש פה? צבי קיר הרביעי, אריה, קיצור שר עשו תמונות יפים של כל החיות האלה, וכתבו, הווה, נראה את הסדר, הווה אז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי. יפה. הגיע הרב, אמר להם, יש פה חדר כושר? מה זה, הווה גיבור כארי, רץ כצבי? אמרו לו, מה הרב רוצה שנעשה? יש פה רק ארבע קירות. אנחנו לא יכולים להוסיף את המשפט האחרון. אולי, להם, את כל ה... את כל הארבע דברים האלה, זה לא שווה כלום, בלי ההמשך, לעשות רצון אביך שבשמיים. מביאה הגמרא, תנו הבנן שבעה דברים, ציווה רבי עקיבא את בנו רבי יהושע, רבי יהושע בנו, זה רבי יהושע בן כורחה המפורסם. אמר לו, בני, דבר ראשון, אל תשב בגובה של עיר ותשנה. כשאתה לומד, אל תלמד במקום ציבורי שהרבה אנשים מסתובבים שם, אפילו לך ללמוד. תלך למקום... שלא הרבה אנשים מסתובבים שם, תוכל ללמוד בשקט. דבר שני, ואל תדור בעיר שראש העיר הוא תלמיד חכם, שראשי התלמידי חכמים, כי הם ישבו וילמדו כל הזמן, ולא יתעסקו בצורכי העיר. דבר שלישי, אל תיכנס לביתך פתאום, אלא תדפוק לפני כן, תשמיע איזשהו קול, תצלצל, שידעו שאתה מגיע. יכול להיות שהם עוסקים באיזה דבר צניעות, והם לא מוכנים לזה שאתה תיכנס, הם צריכים להתארגן. וכל שכן לא ייכנס פתאום לבית חברך. דבר רביעי, אל תמנע מנעלי מרגליך, תלמיד חכם אסור לו שילך יחף. דבר חמישי, תאכל פעת שחרית, תשכים ואכול, אז מה יקרה? אתה תהיה חזק. בקיץ אתה תתחזק מפני החמה, ובחורף אתה תתחזק מפני הצינה. דבר שישי, אל תצטרך לבריאות, גם אם במחיר של זה אתה צריך לעשות שבתך חול ולאכול רק שתי סעודות. עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריאות. דבר שביעי, ומשתדל עם אדם שהשעה משחקת לו. ואדם, אתה רואה שהמזל שלו כרגע מצליח, והוא מצליח טוב בעסקים, תתחבר אליו. אבל מה? תתחבר איתו, אל תהיה מולו. מה פירוש? אמר רב פאפה, לא למזבן מיני, אל תקנה ממנו דברים, כי אז הוא ירוויח על חשבונך, כי הרמזל שלו טוב. וכן, לא לזיבון אלי. אל תמכור לו, כי הוא ירוויח ממך. אלא למעיבת שותפות בעדי, תעשה עסקים יחד איתו. ואשתד אמר רבי שמואל בר יצחק, מי דכתיב לגבי איוב, מעשה ידיו ברכת. את הברכה במעשה ידיו עד כדי כך שכל הנוטל פרוטה מאיוב מתברך. אז אם כן, השעה משחקת לו, אז אתה לוקח ממנו פרוטה אתה מתברך. אז אם כן, עדיף לך למכור לו דברים אפילו, או לקנות ממנו דברים כדי שיהיה ברשותך דברים שהיו פעם שלו. ואז יהיה לך ברכה בזה, אפילו למזבן מיני. אפילו לקנות ממנו, ולזיבון אלה, למכור לו, שפיר דמי, כי אם תקנה ממנו יהיה אצלך דבר שהיה ברשותו, ואם תמכור לו יהיה אצלך כסף שהיה אצלו, ויהיה בזה ברכה. חמישה דברים ציווה רבי עקיבא את רבי שמעון בן יוחאי, תלמידו, כשרבי שמעון היה חבוש בבית האסורים. מה היה הסיפור שם? בהתחלה רבי עקיבא לא רצה ללמד אותו, אז אמר לו רבי שמעון, רבי, למדני תורה. אז רבי עקיבא אמר לו, איני מלמדך, כי הוא הרי באמת תורה. ובשביל זה הכניסו אותו, זה היה גזרה של הרומאים לא, ל, לא ללמוד תורה, והוא לימד תורה, רבי עקיבא, שם אותו בבית האסורים. אמר, הוא כבר נענש על זה שהוא לימד תורה, הוא לא רוצה ללמד אותו. אמר לו, אם אין אתה מלמדני, הוא איים עליו. אני אומר ליוחאי לי, אבא, אבא של רבי שמעון היה מאוד מקורב למלכות, ואני אגיד לו איזה משהו לא בסדר שעשית, ועל זה לבד מוסרך למלכות, אז אם כן, אתה לא תרוויח כלום מזה שלא תלמד אותי. אמר לו, בני, רבי עקיבא ענה לרבי שמעון בר יוח יותר ממה שהעגל רוצה לנעוק, הפרה רוצה להעניק. אז אם כן, אני גם כן רוצה ללמד אותך, רק אני לא רוצה שאתה תנזק. אמר לו, ומי בסכנה? על מי אתה חושש? עליי? ולא עגל בסכנה. אז מה אכפת לך? אני מוכן לקחת את הסיכון הזה. היה תלמיד של רבי עקיבא. רבי עקיבא לקח סיכון ללמוד תורה, ללמד תורה, הוא רוצה לקחת סיכון בשביל ללמוד תורה. אמר לו, אני אגיד לך חמישה דברים. אם אתה רוצה ללמד תורה לבני אדם שישמעו את הדברים שלך, אם ביקשת להיחנק, יתעלה באילן גדול. זאת אומרת, תתלה את הדברים שלך באילן גדול, תלמד תורה מאיזה רב מפורסם, רב גדול, שכולם סומכים עליו, ואז אתה תשתגיד את השמועות משמו, כי אנשים יקבלו ממך. הוא אומר, אם ביקשת להיחנק, יתעלה באילן גדול, אז מסבירים, מפוש לחנק, אומר החוכמת מנוח, ש... בגלל שהוא רוצה להגיד תתעלה באילן גדול, אז הוא אומר גם כן לשון של, של אדם תלוי. וכמובן, זה כמובן, זה לשון שקשורה להתעלות. הוא מתכוון לומר, תתעלה באדם גדול, כשאתה אומר את הדברים שלך. דבר שני, כשאתה מלמד את בנך תורה, ילד צעיר שמתחיל ללמוד, למדו בספר מוגה. מה היא, מה זה ספר מוגה? המ... אומרת הגמרא, זאת אומרת ככה, מה זה ספר מוגה זה פשוט, שאין בו טעויות. אבל מה היא? למה צריך יותר לזהר אה, בילד צעיר שלומד תורה ללמד אותו בתוך ספר מוגה? שבשת כיוון דה אל על, על. כי אצל ילד, כשכל הדברים שהוא לומד זה דברים חדשים אצלו, אז הוא קולט את זה חזק. ואז אם חלילה יקלוט דברים של שיבוש, אז זה יישאר אצלו השיבוש. לכן תלמד אותו מדברים שאין בהם טעויות, כדי שלא יהיה לו טעות. דבר שלישי, לא תבשל בקדרה שבישל בה חברך. זה הכוונה למשל בדרך, בשפה נקייה. מה הניעו? אל תתחתן עם גרושה בחיי בעלה. למה? דאמר מר, גרוש שנשא אישה גרושה, ארבע דעות במיטה. הוא חושב על האישה הקודמת שלו, והיא חושבת על הבעל הקודם שלה. מביא פה הרשב"ם, שיש פה דברים, דבר מאוד חמור, שהגמרא בנדרים דף כ, עמוד ב' כותבת, שאדם ש... ש... שהוא עם אישה, עם אשתו, והוא חושב על אישה אחרת, אז יכ... קרוב שהבנים שלו חלילה יכולים לחשב כממזרים חלילה. בשביל זה צריך מאוד להיזהר. ואי בהי תאמה, יש כאלה אומרים שלא רק גרושה בחיי בעלה, יש את החשש על זה. שברגע ש... שבעלה שהתגרשה ממנו עדיין חי, אז היא זוכרת ממנו. כי הרי אדם חי, זוכרים ממנו, אז יכול להיות שהיא תחשוב עליו. אלא אפילו אם היא באלמנה. שאז בעלה כבר נפטר. ויוצא עם כן שהיא ש... ש... גזרה הרי על המת, שהיא השתכח מן הלב, אז היא לא זוכרת מבעלה. בכל זאת, לא כדאי לך להתחתן עם אלמנה, עדיף שתתחתן עם אחת שאף פעם לא הייתה נשואה. למה? לפי... שאין כל האצבעות, אומר רשבם, עבר תשמיש, שוות. אז יכול להיות שהיא תדע דברים אחרים והיא לא תהיה מרוצה. דבר רביעי, מצווה וגוף גדול. אתה רוצה לקיים מצווה שהיא תרוויח ממנה גם כן כסף. אוכל פירות, תוכה, ת, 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 תלווה כסף למישהו, והוא יקנה עם זה שדה, ואז, ואז הפירות שיגדלו, תיקח את הפירות האלה נאמר הם שווים כל טון שווה נאמר אלף שקל והמחיר הזול שלהם זה נאמר 900 שקל, תיקח את זה ב-900, תיקח נאמר כל טון במחיר של איזה 900 שקל במקום 900 שקל וככה לאט לאט תקזז לו את החוב בלי שיצטרך שלהם לך מעות, ככה אתה תעשה מצווה שהוא לא יצטרך לתת את המעות ואז יוכל לעשות את העסקים יותר בקלות ואתה תקבל את הפירעון על ידי פירות במחיר זול, שתגבה את זה כמו מחיר יותר זול לנו, תיקח פירות בזול, אז זה יוצא אם כן שאתה יכול למכור את זה ביוקר, אז אתה מרוויח, ואם כן, בעצם אתה גם כן נותן להוא להרוויח, וגם אתה מרוויח, ואתה עושה בזה מצווה, ואתה גם מרוויח. ואז אוכל פירות ולא שכר. אתה אוכל את הפירות, אתה לוקח ממנו פירות תמורת ההלוואה, ואת הפירות האלה אתה מוכר יותר ביוקר, ואתה לא מבקש ממנו שכר, ואז הוא גם מרוויח. דבר חמישי, אומר... רבי שימון, אומר רבי עקיבא לתלמידו רבי שמעון, מצווה וגוף טהור, אז נושא אישה, ואז גופו טהור כי הוא נקי מן החטא, ולא בנים, ואז יהיה לו גם בנים כי הוא יקיים מצוות פריה וריביה. ארבעה דברים ציווה רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, מחבר שישה סדרי משנה, את בניו. דבר ראשון, אל תדור בעיר שכנציב. מה יש שם? משום דליצני הבו, הם ליצנים שם. ומה שכו לך בליצנות? הכוח של הליצנות הוא כל כך נורא שהם יכולים אפילו אנשים צדיקים להטעות אותם בכוח הליצנות. דבר שני, ואל תשב על מיתת ארמית. מה זה מיתת ארמית? מביאה הגמרא על זה כמה פירושים. לפי לשון אחד, איכא דאמרי דלא תיגני ולא קריאת שמע. אל תלך לישון כמו איזה גוי. לך לישון עם קריאת שמע שעל המיתה. ואיכא דאמרי לפי לשון שני, דלא תין סבגי אל תתחתן עם אישה גיורת שהיא גם כן נקראת ארמית. לפי לשון שלישי, ויקדאמרי, אל תשב על מיטת ארמית, ממש, אל תסכים לשבת על מיטה של אישה ארמית, אה, ממש. ומשום מה, סדר רב פפא, כמו המעשה שהיה עם רב פאפה, שהוא פעם הלווה כסף לאיזה אישה הגויה, וכשהוא בא לגבות ממנה את הכסף, היא ברוב אכזריותה חנקה את הבן שלה והרגה אותו, ושמה אותו מתחת למיטה של רב פאפה, ואמרה לרב פאפה, בוא תשב עכשיו, רב פאפה לא ידע שיש שם את הבן שלה מת. אז הוא ישב שם, ואז היא אמרה לו, תקום שנייה, אמרה לו שהוא הרג את הבן שלה. ואז היה חייב לברוח, רב פאפה. היא עלילה עליו שהוא רצח את הבן שלה. אז לכן, אל, ת, אל תסתכן עוד פעם ואל תשב על מיטה כזאת. זה דבר נוסף שציווה רבי הקדוש את בניו. דבר שלישי, ואל תבריח עצמך מן המכס. תשלם מיסים כמו שצריך. דיל ממש ככולך. שמא אם הוא לא ישלם מיסים הם יתפסו אותו ושק למנח כל דעית לך ייקחו ממך כל הנכסים שלך שאלו פעם איזה אחד תגיד למה אתה, לא, למה אתה עובד בשחור למה אתה לא מוכן לשלם מיסים אז הוא אמר יעקב אבינו עבד עם לבן עבד בלבן תראית כמה רימו אותו אז לכן, לכן הוא מתחיל לעבוד בשחור חלילה כן בכל אופן פה רואים שרבי מייעץ לא לעבוד בשחור מה שנקרא לא לעבוד בלי לשלם מיסים אלא לשלם מיסים דבר רביעי אל תעמוד בפני השור בשעה שעולה מן האגם. כשהשור עולה מהשדה, שיש שם אה, ירק, אל תעמוד מולו כשהוא חוזר. למה? מפני שהשטן מרקד בין קרניו והוא משוגע לגמרי בזמן הזה. לא, לא, לא שתמיד השור הוא נורמלי, אבל אז הוא לגמרי מסוכן. מביאה הגמרא, מתי צריך להיזהר משור? אמר רבי שמואל, בשור שחור. וביומי, בימי חודש ניסן, שאז כל, אחרי כל, ה, כל החורף שהשדות היו כבר לא בלי כל כך הרבה תבואה, פתאום הכל מתחיל לצמוח בחזרה, אז ה, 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 הלב של השור גס, ואז הוא יכול חלילה יותר לנגוח. והוא צריך להיזהר משברים, תנא רב ישעיה, הרי יש שור תם ויש שור מועד. מה זה שור תם? שור שפעם ראשונה נגח, פעם שנייה נגח, לא נגח הרבה פעמים. אז הוא נקרא שור תם. אבל אחרי שהוא כבר מרבה לנגוח, הוא נקרא שור מועד. אז מרחיקים משור טעם, צריך להתרחק ממנו חמישים ממש. ואם הוא כבר שור מועד, שרגיל לנגוח, צריך להתרחק ממנו כמלוא עיניו. תנא משמי דרבי מאיר, אמרו בשמו, כל כך צריך להיזהר משור, שאם הוא עסוק עכשיו בלאכול ואתה רואה אותו, כשהרייש תורה, כשהראש של התור בתוך הדיקולה, הוא שקוע בתוך האוכל, בתוך הסל, סק לאיגרא, תעלה מהר לראש הגג, אז היו, היו עולים מקומה למטה לקומה למעלה, דרך סולם. אז... שדיר דרגה מתותח, תעלה לקומה למעלה ותוריד ות, את הסולם שהשור לא יוכל, לא יוכל לעלות אחריך. אמר רב, ניזהה דה תורה. אם אתה רוצה שהשור לא ייגח, מה הלחש שאתה יכול לומר לו, תאמר לו הן הן. זה פירוש אחד. פירוש נוסף מבארים, אם אתה רוצה לעודד אותו לעבוד, תגיד לו את זה. אותו דבר גם ניזהה דה אריה, מה הלחש שלו, זה זה. מה הלחש ניזהה דה, גמלה של גמל, דה דה. נזהדה ארבע, ארבע הכוונה ספינה, אם רוצים שהיא תתקדם, אומרים לה אילני, היה, הילה, והילוק, הוליה. זה הלחש. אומרת הגמרא, יש עוד כמה דברים שצריך להיזהר מהם, שיכולים להביא לידי סכנה. אמר אביי, תכף הגמרא תבער את כל הדברים האלה. הרשימה הבאה, אור, דג, וכוס חמים, וביצים, וכינים לבנים, כולם קשים לצרת. לדבר אחר. מה הכוונה אור? מאן דגני אמישחא אמה שחד אדם שיושן על אור לפני שגמרו לעבד את האור הזה להכין אותו שהוא יהיה מוכן ל... לעבודה מה הסכנה בדג? אדם שאוכל סוג של דג שנקרא שיבוטה בימי חודש ניסן כוס מה הכוונה? יש כוס חמין מה זה כוס? שיורי קסא דה ארסנה מה שנשאר מדגים שטיגנו אותם בשומן שלהם חמין חמימי דחמימי משד לובי, שהוא רוחץ את עצמו במים רותחים, זה מסוכן. ביצים, מן דמדרך הקליפים, אדם שדורך, כמובן ברגליים חשופו רגליים אה, בלי שהוא ככה יחף, על גבי קליפות של ביצים. קינים לבנים, מה זה? מן דמחוור לבושי, בזמנם היו לובשים את אותו בגד הרבה זמן, כשהיו שוטפים את הבגד, אז היה, היה צריך להמתין. שמונה ימים. אם לא נתיר לית מניה יומי, ועד הרלבוש לה, ואז הוא לבש חזרת הבגד, בר נח קינים. היו נבראים אותם קינים לבנים, וקשים לדבר אחר, גם הם היו קשים חלילה לצרת. אמר רב פאפה, ביתא דאית בי שונרא, בית שיש בו חתול, לא נעול באיניש בלא מסני, לא ללכת יחף בלי נעליים. באותו בית. למה? מה איתה? משום דשונרא קטיל חיביא ואכילי. החתול הורג הנחשים. ואוכל את הנחשים האלה. אבל ויתוה בחיביא גר יקטיני. יש בה נחש כאלה עצמות קטנים שאת זה החתול לא אוכל. הוא משאיר את זה על הרצפה החתול. ו... ו... וכשכזה עצם נכנסת לרגל, אי אפשר להוציא אותה כי היא מאוד קטנה. יתיב לה גרמא דחיביא הקראי. אם תתפס לו העצם של אותו נחש על הרגל, לא נפיק, אז הוא לא יצליח להוציא את העצמות על ידי מסוכן. והסתכן ליה. איכא דמרי, יש כאלה אומרים שהרב פאפה אמר לשון אחר, ביתא דלת בי דווקא בבית שאין בו חתול, ובמקום שחלילה נחשים יצויים, דלת בי אם אין שם חתול, לא נעול בי איניש בי שאדם לא ילך שם בחשיכה. מה איתה מה? כי יכול להיות שיש נחשים. אם יש חתול, החתול לא אוכל את הנחשים. אבל דילמה מקריך ביחיביה ולא ידע, אולי חלילה יקרח לו נחש בעקבה, והוא לא ידע מזה והוא יסתכן חלילה. שלושה דברים ציווה רבי ישמעאל ברבי יוסי את רבי. והסימן לשלושה דברים זה המילה מקש, ראשי תיבות. מ״ם זה מום. דבר ראשון, אל תעש מום בעצמך. מה זה מום? איך אתה עושה, מה פירוש לא יעשה מום בעצמו? מה היא? לא תהבה לך דינה בעד איתלתה. אל תעשה דין תורה שאתה מול שלושה אנשים. למה? דחד אבי בעל דינך. אחד, הוא יהיה זה שיבוא לתבוע את הבן אדם. ותרי סעדי, ועוד שניים, הוא יעשה אותם כעדים, והם יבואו להעיד לטובתו. זאת אומרת, לא כדאי לעשות עסקים עם שלושה אנשים, מול שלושה אנשים, כי אז אם פעם אחת הם ירצו לדפוק אותו, כאילו להזיק לו בדין, אז יכולים אחד מהם לבוא לתבוע אותו, ועוד שניים יבואו להעיד נגדו. דבר שני, ואל תעמוד על המקח בשעה שאין לך דמים. אם יש פה מוכר יהודי, שמוכר משהו, והבן אדם אין לו כסף לקנות, שלא יבוא עכשיו להתווכח על המחיר, כאילו הוא בא לקנות, ובינתיים הוא לא בא לקנות, והמוכר יתווכח איתו, ואז יוצא שאנשים ירצו לקנות אצלו, והם ראו אותך מתווכח, יחשבו שאתה רוצה כבר לקנות, אז הם לא יקנו, ובסוף אתה גם לא קונה, אז הבן אדם הזה, הוא, הוא סתם הפסיד. דבר שלישי, בזמנם, הייתה, בימי טומאת נידה, האישה שהייתה רואה דם, הייתה טמאה שבעה ימים, בערב הייתה טובלת. אז לכן אומר, אומר רבי, רבי ישמעאל ברבי יוסי לרבי, עם אשתך טבלה, אל תזדקק לה מיד ללילה הראשונה, בלילה השמיני, שהיא באותו לילה היא טובלת. אמר רב ובנידה דאורייתא, הכוונה בזמנם, ש, שהיו ביום השמיני כבר טובלים והיו טהורים. הואיל והוחזק מהים פתוח, כי מדובר פה שהיא ראתה בכל השבעה ימים האלה, בכלל בימי נידה היא מוחזקת לראות דם. אז אם כן, חוש... וזה מטמא אותה, חושבים דין ממש חזיבה, אולי היא תמשיך לראות דם גם בימי זיבה, דהיינו גם ביום השמיני והלאה, ב-11 ימי הזיבה. אבל היום בזמננו, שזה לא דין נידה דאורייתא, אלא מחמירים רבנן על כל דם שהיא רואה בימי נידה, או לא משנה מתי, היא יושבת עליו שבעה ימים נקיים. אז יוצא אם כן, שכבר שבעה ימים לא ראתה דם, אז היא בחזקה טהורה ואפשר אפילו באותו לילה שהיא טובלת כבר מותרת. שלושה דברים ציווה רבי יוסי ברבי יהודה את רבי. דבר ראשון, אל תצא יחידי בלילה. הגמרא תבהר אחד לאחד. אל תצא יחידי בלילה. דבר שני, אל תעמוד בפני הנר ערום. דבר שלישי, ואל תיכנס לבית מרחץ חדש. למה? הדבר ראשון, על ה ה הדבר השלישי הגמרא מבארת מיד. שמא תיפחת. בית מרחץ בזמנם היה, אנשים היו עומדים למעלה ולמטה היה, היה הרבה היה בור כזה. עם מים, והיה מין אה, קורות ככה באמצע, שהקורות האלה היו עומדים. עכשיו, לא בטוח שהקורות האלה הם כל כך חזקים. יכול להיות שהקורה תישבר. היו עוד דברים כאלה מעולם, ואז הבן אדם חלילה יכול ליפול. בשביל זה, שלא ייכנס לבית מרחץ חדש. שואלת הגמרא, כמה זה נקרא מרחץ חדש? עד כמה זמן? אמר רבי יהושע עד שנה, עד 12 חודש. דבר שני, הוא אמר לו, אל תעמוד בפני הנר ערום. מה הבעיה? בזה דתניא. העומד בפני הנר ארום, אבי נכפה, הוא יכול חלילה להיות חולה במחלת הנפילה. והמשמש מיטתו לאור הנר, אב ילי בנים נכפים. גם אדם כזה יכול חלילה לחלוט בחולי הזה. תנור רבנן, המשמש מיטתו על מיטה שתינוק ישן עליה. יש פה בעיה, אותו תינוק חלילה יכול לקבל את המחלה שהזכרנו, נכפה. אבל יש בזה כמה הגבלות. ולא המרן אלא דלא אבי בר שתא. דווקא אם התינוק הזה הוא קטן לפני גיל שנה. אבל אבי ברשתא לתלמבה, אבל אם הוא אחרי גיל שנה, אין את החשש הזה. ולא אמר אנא דגני לידי קראי, דווקא אם הוא יושן בקצה, במרגלות המיטה, בצד הרגליים אותו תינוק. אבל גני לידי רישי ליתלמבה. אבל אם הוא ישן בכיוון הראש, בראש המיטה, אין את הבעיה הזאת. ולא אמר אנא דלא מנח ידי אילבי. מתי יש את הבעיה אם, אם לא שמים את היד על אותו תינוק? אבל מנח ידי אילבי, ליתלמבה, אם שמים עליו יד, אין את הבעיה. הדבר הראשון שרבי יוסי ברבי יהודה ציווה את רבי, ובעצם אותו אנחנו מבארים האחרון, אל תצא יחידי בלילה. למה? דתניא, לא יצא אדם יחידי בלילה, לא בלילי ימי רביעי, לא ביום שלישי בערב, לא בלילי רביעיות ולא בלילי שבתות. למה? מפני שאותו שד, השידה שנקראת אגרת בת מחלת, אי ושמונה עשרה ריבו של מנחי חבלה היו יוצאים, וכל אחד ואחד יש לו רשות לחבל בפני עצמו, לכן זה מסוכן. תספר את הגמרא דע לך שהכוחות שלהם נחלשו מדור לדור, מי קרא אבו שכיחי כולי יומא. בהתחלה אותם שדים היו כל יום, כל לילה היו יכולים להזיק. זימנה חדה פעם אחת פגעה ברבי חנינה בן דוסה, שהלך לבד בלילה. אמרה לי, לא, אילב לאו דמכריזינא נעלך, אם לא שמכריזים עליך ברקיע, היזהרו בחנינה ובתורתו, אל תתעסקו איתו. אז <עז> <עז> חלילה סיכנתיך היא הייתה מזיקה ומסכנת אותו. מה אנחנו היינו אומרים? סתם. קודם כל, בן אדם היה יכול לחטוף התקף לב רק מלהיפגש עם דבר כזה, אבל בזמנם זה היה יותר מצוי. מה היינו אומרים? בן אדם אומר לו, מחמאה כזאת, אתה חשוב ברקיע, אומרים לו להתעסק איתך. Yeah, תודה רבה, שם יפה מאוד, חזק מאוד, חיזקת חזק אותי. יפה מאוד. אבל רבי חנינא בן דוסא, קודש הקודשים, אמר יחשיבנא ברקיע, אם אני חשוב בעולם העליון, גוזר אני עלייך שלא תעבור ביישוב לעולם. אל תעברי יותר ביישוב. זאת אומרת, הוא ניצל את הכוח שלו לעזור לעם ישראל. אמרה לי, במטותא מנח, מבקשת ממך, שווק לרבך פורטה, תשאיר לי קצת זמן, שאני כן יוכל לעבור בעולם. טוב, שווק לה לילי שבתות ולילי רביעיות, זה היה בשלב הראשון. ותו, בשלב השני, חד זימנא פגה ביה באביי. -בי בהמשך, הרבה שנים אחר כך היא פגשה, יצא שביי, כנראה יצא בלילה, ולילי רביעיות או לילי שבתות, והיא מצאה אותו. אמרה לי, אילהו, דמכריזה הלך ברקיעה, הם לא שמכריזים עליך בעולם העליון, היזהרו בנחמני ובתורתו, כינוי את הבין נחמני, תיזהרו בו ובתורתו, הווה סכנתיך, הייתה יכול חלילה להזיק לו. אמר לה, אותו דבר, יחשיבנה ברקיעה, אם אני חשוב שם בעולם העליון, נצל את זה לעזור לעם ישראל, גוזרני עלייכי, שלא תעבורי ביישוב לעולם, שלא תעברי יותר ביישוב. אז באמת הם לא יכולים לעבור ביישוב, ככה כחזינן דאברה, הרי הם בזמנם כן היו רואים מזיקים שעוברים גם בדור אחרי זה. את הגמרא, המרי, הנה, גזייתא נינהו, זה מזיקים שהולכים בשבילי כרמים ליד היישוב, הם לא עוברים ביישוב. לפעמים קורה, דשמתי סוסיה, הסוסים שלהם נשמטים מהם, ואה תדברי לו, נכנסים ליישוב כדי להחזיר אותם, אבל בדרך כלל הם באמת לא עוברים ביישוב. אמר לי רב לרבאסי, אני רוצה לתת לך עצה. לא תדור במטה דלא צניף בסוסיה ולא נבח בקלווה. אל תדור בעיר כזאת שאין בסוס או כלב ששומרים מגנבים. ואל תדור בעיר דרייש מטה אסיה. אל תגור בעיר שראש העיר הוא רופא שמתעסק ברפואה כי אין לו זמן להתעסק בצורכי העיר, הוא עסוק ברפואה. וכן, לא תין סב תרתי, אל תתחתן עם שתי נשים, אלא עם אישה אחת. אבל הנה נסה למה, כי חוששים שמע הם ביחד עם איז... יעשו מזימה נגדו, אבל הנסבתא תרתי, אם כבר יתחתן עם, עם שתי נשים, נסיב תלת, יתחתן עם אישה שלישית, מה, מה טוב בזה? כי אם שתיים ייוועצו עליו חלילה רעה, אז השלישית תגלה לו את מזימתם. מאוד מעניין שרואים פה שבשונה ממה שראינו קודם, לא לעשות דין תורה מול שלושה אנשים, כי אחד יבוא ויטבע והשניים יהיו עדים, אז דווקא עם שלושה נשים, שלוש נשים דווקא זה יותר טוב. כי אז אם יש שתיים שזוממות משהו, אז השלישי תבוא ו... ותבטל את המזימה. אולי מכיוון שהן גם לא יכולות להעיד, אז אין את החשש של עניין של עדות, ועד כאן השיעור על דף קי"ב.